בוקר טוב, אז היום יום ראשון. היה לי ממש סופש כיפי ואני ממש מקווה שאהבתם את הוולוג הקודם כי אני עוד לא העליתי אותו נכון להיום. אז תגידו לי מה הכי אהבתם בוולוג ואני אשתדל לעשות את זה כמה שיותר. אם יש לכם שאלות וכולי אז אתן יכולות לשאול אותי כמובן. אם אני לא טועה, עכשיו זה השבוע האחרון של הסמסטר, שמצד אחד זה ממש משמח כי זה אומר שיהיה לי יותר זמן בבית ואני אוכל לצלם יותר סרטונים ויותר להשקיע וכולי, שזה מאוד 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 נחמד. אבל מצד שני זה גם די מלחיץ בגלל שתקופת מבחנים הולכת להתחיל, וכמו שאמרתי לכן בוולוג הקודם, זה מלחיץ אותי קצת. אז לא נורא, אני בטוחה שאני אתגבר על זה. העליתי גם את הסרטון של ההישגים שלי לשנת 2017, ואומנם נכון לעכשיו אין לו הרבה צפיות, וזה בסדר, כי זה סרטון שיותר הקדשתי לעצמי, אבל כאילו ראיתי שזה משהו שכן השפיע על אנשים שראו אותו, וזה נראה לי ממש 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 מגניב. אם בא לכן לראות, כאילו יש בנות ששלחו לי הודעות בעקבות הסרטון הזה וזה ממש נגע בהן, אז זה מגניב. אז אלה 4 פלטות שהזמנתי מאתר שופ מסעי יחד עם עוד מלא דברים, והשבוע אני הולכת לצלם הול, כנראה ביום שלישי. אני הולכת לצלט 3 מהפלטות האלה במתנה בהגרלה, ולהשאיר לעצמי אחת כדי כאילו לבדוק את האיכות של הצלליות וכולי. אז קודם כל שתי הפלטות האלה, זאת הסגולה וזאת הסמוקי הזאת, אני הולכת לתת אותן ונשארנו עם שתי אלה, שאחת מהן תישאר אצלי ואחת תקבל מישהי שתזכה בהגרלה. אז ברגעים האלה אני בדיוק עושה סקר באינסטגרם, ונכון לחמש דקות האחרונות הרוב הצביעו לפלטה הזאת שהיא יותר יפה, אז פשוט נראה, נעקוב אחרי הסקר ונראה מה התוצאות שלו. אוקיי, אז רשימת התודות שלי להיום זה 1. תודה על זה שהיום התקצר כי זה היה השיעור האחרון של תקשורת המונים לסמסטר הזה. אומייגאד. 2. תודה שקניתי סכין גילוח חדש בביוטיקר. 3. תודה שיש לי דואר רשום שמחכה לי בסניף. 4. תודה שסיימתי לערוך היום את הוולוג של שבוע שעבר. 5. שנרטבתי בגשם רק ב5 דקות לפני שהגעתי הביתה וישר הלכתי להתקלח כשחזרתי. אז זה כל היום ולילה טוב. נכון שככל שמתקרבים לסוף אז אין לך כוח לשבוע האחרון של הסמסטר. אתמול היה שיעור אחרון בקורס שנקרא מבוא לתקשורת המונים. זה לא יאמן בכלל כמה שהזמן טס, וואו. ואז אני אתחיל לעבוד על סרטונים לפורים לפי דעתי, וכן נעשה לכם כמה דברים משוגעים. אוקיי, אז קפצתי בדלגית 201 פעמים, שזה מגניב, זה יותר טוב מאפס, מה שאני תמיד אומרת. אז כן, חזרתי הביתה, יש לי קצת אינפקציה באף אז אני לא אתקרב יותר מדי כי זה מגעיל, אבל מה שאני עושה כשיש לי אינפקציה, אם יש לכם, אני מתן בהתחלה וזה, אז אני פשוט משתמשת במים ומלח, זה הפתרון הכי טוב, אז זה מה שאני עושה. עכשיו 8:30 בערב, אני שוקלת לעבור על הצבע של השיער שלי קצת לפני מחר. אולי אני אעשה את זה עכשיו. סתם, אולי זה ייתן לכם קצת מוטיבציה. פשוט תעשו משהו. אוקיי, אז רציתי לצלם את ה-before לפני שאני ממשיכה. אז כמו שאפשר לראות זה ממש בהיר, אני רוצה בערך עד לפה לעשות שזה יהיה כהה ואז שהקצוות יהיו בהירים יותר. אז זה הצבע של השיער שלי כרגע, כמו שאפשר לראות הוא לא הדבר הכי ברור בעולם,
כאילו בין גוון ג'ינג'י לדבש לא ברור, ובכלל הקצוות לא מתאימים לצבע שלי. וכאן, אם מעבירים את זה שביל, אז אפשר לראות שזה צבע שונה. אז אני לא מצליחה להבין את זה כל כך, אבל אני הולכת לעבור על זה. אוקיי, אז היום יום שני, בואו נדבר על התודות שלי. אז אחד, תודה על זה שהיום הזה נגמר. הוא היה ארוך מדי ומעייף מדי. שתיים, תודה שמחר יום שלישי ואפשר לציין סרטונים, ייי. שלוש, תודה שאפשר ללכת לישון מאוחר היום בלי רגשות אשמה. תודה שהספקתי לצבוע את השיער שלי היום כמו שרציתי. וחמש, תודה שהיום יצא פרק 8 של שבאבניקים. היוש, אז היום יום שלישי, יום בבית. והיום, אוקיי, זה האיפור שעשיתי וכל המוצרים שהשתמשתי בהם הם מאתר שופ מסעי חוץ מהאיילנר של קיקו, obviously, כי פשוט לא הצלחתי למצוא איילנר מט באתר שופ מסעי ולא כזה מעניין אותי להתחיל לחפש יותר מדי. אני ממש אוהבת את מה שיצא, רוב המוצרים פשוט פצצה. השתמשתי בשני מייקאפים, אז נראה איך זה ייראה במהלך היום, כאילו אני אדכן אתכן, כי נראה לי הגיוני לעשות את זה. ובקרוב אני נראה לי אצלם סרטון סקירה על המוצרים של אתר שופ מסעי, אז נראה לי שזה רעיון חמוד. היי, אומייגאד, תראו מי איתי. זאת נסטיה, היא אחות של ויקטור. כן. ואת כמה את נסטיה? 18. תספרי לעולם. נסטיה בת 18, והיא באה אליי היום בשביל שאני אאפר אותה. אז ככה היא נראית כשהיא, כן. מהמם. So gorgeous. כן, אז ממש ממש נהניתי, זה לקח יחסית הרבה זמן, כי באתי עם רעיון מסוים בראש ואז בסוף היא ביקשה משהו אחר. אני כזה, אוקיי, סבבה, אז אני אעשה לך את מה שאת מבקשת, ואז זה כאילו לקח לי זמן. כן, בהחלט. אבל סבבה, היה לי כיף, ניסיתי וראיתי מה מצליח ומה לא. עכשיו אני לוקחת אותה לאנשהו שהיא ביקשה, אז לכן אני אפסיק לחפור ואני אסע לשם. אז נתראה עוד מעט. ביי אוף. אל תשפטו. נשבעת שזה היה מסודר היום. אגב, הצבע של השיער, לא הראיתי לכם. כאילו אין הרבה הבדל, אבל טיפונת. כאילו, אני אוהבת איך שזה נראה באופן כללי. אז כאילו, זה מין שטני כזה. בשורשים, תמיד הגוון הוא יותר קטמטם. אז אני הולכת להזמין מין צבע מנטרל כזה, אז אם זה יעבוד לי אני אעשה על זה סרטון. וכן, אני אוהבת את האיפור שלי היום, כזה יפה. כאילו כל מה שעל הפרצוף שלי עולה רק, כאילו כל מוצר ששמתי עולה רק דולר. מטורף, מטורף, מטורף. אוקיי, אז רשימת התודות שלי להיום. 1. תודה על שהפרתי היום את נסטיה לסרטון. 2. תודה שצילמתי סרטון מדריך איפור ממוצרים בדולר אחד בלבד. 3. שראיתי היום כמה פרקים של מרוששות, hell yeah, מתה על הסדרה הזאת. 4. שהצבע של השיער יצא בסדר. ו-5. שהיום הכנתי סלט ממש טעים לארוחת צהריים. אוקיי, אז מישהי ביקשה לראות מה אני לוקחת איתי לאוניברסיטה, אז בעיקרון הכנתי לי סנדוויץ' עם גבינה צהובה וצפתית, ומרחתי רוטב אלפאים כזה קל, 15 קלוריות לקף, משהו כזה, כאילו ש... כי סתם חבל על כמויות של מיונז, סתם בשביל הטעם. ולקחתי שניצלונים וספגטי, כי זה מה שיש כרגע בבית וזה מה יש. אז את זה אני מחממת. זה קופסה של גמבה בצבע כתום, וזהו. אז זה מה שאני אוכלת היום. אוקיי, אז עכשיו יצאתי, טיפונת באיחור, אבל לא נורא כי יש אוטובוס כל כמה דקות. בואו נחזיק אצבעות. והיום יום רביעי, מחר זה היום האחרון בסמסטר. איזה מוזר, אומייגאד. אך, קצת
קצת כואב לי לחייך, כי השפה שלי טיפה סדוקה. הבנות עם האור היבש בטח מקללות אותי עכשיו, ואומרות, מה השפה סדוקה? כל החורף אנחנו סובלות. אבל לא, האור שלי נוטה להיות קצת יותר שומני, אז כאילו זה מאוד מוזר לי, פתאום נזדקה לי השפה. זה נורא מוזר לי. שכחתי ביום חמישי את המטריה הטורקיז של אחותי ברכבת. שזה נשבעת, לא היה בכוונה, ממש לא. כאילו, אני לא יודעת למה. יום לפני זה, אני כל כך נרטבתי בגשם בגלל שלא לקחתי מטריה, ואז יום אחרי זה אני לוקחת איתי מטריה ואשכרה שוכחת אותה ברכבת. אז שאלתם אותי באיזו אוניברסיטה אני לומדת, וזה הנוף שיש לי. אוניברסיטת חיפה כמובן. קלטו איזה יפה. אוי גאד. אוקיי, אז היום יום ד' וזאת הרשימה שלי. אז קודם כל תודה על זה שמחר יום חמישי. Hell yeah. שתיים, תודה שסיימתי לעזור לאחותי בשיעורי בית שלה. סוף סוף אני עייפה. וזה מביא אותנו ל3. תודה שיש לי יותר מ8 שעות שינה לישון היום. Oh yeah. 4, תודה שהיום לא איבדתי את המטריה שלי. ו5, תודה שיצא לי לראות פרק של סוטס היום. אני אוהבת את הסדרה הזאת, אתן רואות סוטס? בוקר טוב. היום יום חמישי. Oh my god, אני נוסעת היום לבית שמש. בחיים לא הייתי בבית שמש, אז היום אני נוסעת לשם, ולא סתם, לא סתם על דעת עצמי, כן? או איך אני אסביר את זה? אז יש לויקטור ידידה מהבסיס הקודם שלו שחוגג את יום הולדת והזמינה אותנו, והיא פשוט היא באה גם לנובי גוד כשחגגנו עם חברים וכל זה. אז כאילו הכרתי אותה והיא כזאת עם מאמי, אז היא הזמינה אותנו ליום הולדת שלה ולכן הסכמתי לנסוע כל כך רחוק. אז כן, אני מקווה שיהיה ממש כיף. אני בטוחה שיהיה ממש כיף. ונראה איך היום מתגלגל. קודם אני נוסעת ללימודים, ויש לי היום רק קורס אחד ביום חמישי, זה אומר שעה וחצי, אבל יצאתי שעתיים לפני הזמן כדי לשבת עם חברה שלי אליאנה ולהתכונן למבחן הספציפי הזה שהיום יש קורס בנושא הזה. אז אנחנו מתכוננות למבחן הסופי. אנחנו כזה חבורה של כמה בנות שכזה לומדות ביחד כמה קורסים, ופשוט יש עוד זוג של חברות שאין קצת יותר התקדמו בחומר, שזו דניאל ומור. אני לא יודעת אם הן צופות בזה, אבל אם כן אז אני אזכיר אתכן ואתם תהיו מפורסמות. אבל כן, אנחנו הולכות ללמוד קצת. בחיים לא הייתי חרשנית, אולי רק בכיתה י' קצת, כדי לעבור את הבגרויות, אבל אני מאוד אוהבת ללמוד. כאילו, אם זה נושא שמעניין אותי, לא מתמטיקה, אז אני יכולה ללמוד מפה ועד להודעה חדשה. אני נהנית מהתהליך של הלמידה, יש בזה משהו מאוד מאוד מגניב לדעתי, שיום אחד אתה לא יודע משהו לגבי נושא מסוים, ופוף, יום אחרי זה אתה פתאום מגלה דברים חדשים שלא ידעת, והמוח שלך מתפתח, ואתה יודע יותר דברים על העולם. אני מתה על זה. לא יודעת, אותי למידה זה משהו שנורא מרגש, אז אני לא יודעת כמה אנשים יזדהו עם המחשבה המאוד מאוד מאוד חנונית הזאת שלי, אבל וואלה, לא אכפת לי. אני סבבה עם זה ואני אוהבת ללמוד, במיוחד אם זה משהו שאני בחרתי ללמוד, אם אתן מבינות למה אני מתכוונת. אז זה מגניב. טוב, שיהיה לכם יום טוב, ביי. היי, אני פה עם אליאנה. עכשיו, אליאנה היא קנדית, וזה ממש מצחיק, בגלל שהיא אמרה, היא התכוונה להגיד, אני ממש שמחה, והיא אמרה, אני ממש שמחה. והיא לא הבינה למה אני צוחקת בהתחלה. אנחנו לומדות ממש צחוק, היא ממש כיף. כיף אחיתי. מאוד. אל תשקרי. מאוד. סתם, ממש כיף. היי, מור. היי, מה קורה? אנחנו בדרך לבית שמש, ו...
ויש לנו נסיעה מאוד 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 ארוכה. מאוד מאיישת. מייאשת. גם זה. גם זה. זה מרוב ייאוש. יש לי פה כמה אנשים להכיר לכם כאן. אז זה אבישי וזה דניאל. אומי גאד, זה יפה, אני מצביע. יש להם גם ערוץ, נכון? גם אתה בערוץ? תביאי לי בבקשה. אז מה? היי. שלום לכולם. שלום לכולם. ברוכים הבאים ליוטיוב של מירס. היום אתם פוגשים... חפשו כלב מכות. היום אתם פוגשים אותי ואת אבישי. אני אבישי. לשנינו ולעוד אחד אחר שאנחנו הולכים לפגוש היום. יש ערוץ ביוטיוב שקוראים לו כלב מכות. נשמח אם תעשו לנו סאבסקרייב ותראו את הסרטונים המצחיקים שאנחנו עושים. חפשו אותנו. איפה מצלמה? כאן? המצלמה זה פה? איפה זה המצלמה? פה? זה כאן המצלמה? היי, הגענו כבר לתל אביב. תראו איזה יופי. אנחנו נוסעים לנהריה ויש לנו סופה שגדוש בבילויים היום וחגיגות, כאילו שאתמול לא הספיק לנו. סתם, וואי, היה מדהים. לא סיפרתי. אתמול, מישהי שעובדת ברכבת אתמול זיהתה את ויקטור מהסרטונים. וזה היה ממש חמוד. כן, זה פעם ראשונה שמישהי זיהתה אותי. קוראים לה לירון. כן, בלעדיי. אז לירון, אני לא יודעת אם את צופה בזה, אבל היה לי ממש כיף לפגוש אותך. נורא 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 התרגשתי. וגם ויקטור, כי זה פעם שנייה כזה שמישהו זיהה אותו. אני מסמיק. הוא מסמיק. הוא מרגיש סלב, הוא אפילו לא עבד בשביל זה. הוא רק נרחב על הגל. אז טוב, נראה לי שאני אסיים כאן את הוולוג. אז תודה, אני כדאי לצפייה. Love you.